שמעון מעשן כבד. יום אחד הוא חוזר הביתה, הוא מגיע מהמדרגות, שומעים שאתה אומר לו, אתה רואה? אתה הולך למות, עוד דקה אתה מת. התחתנתי עם סיגריה ואני נסוע למאפרה, אני לא יכולה. אמר לה, אשתי הצודקת. הצודקת, עכשיו נדלקתי. הוציא את הסיגריות, שבר אותם לחצי, זרק את הקופסה, שמעון גמר עם הסיגריות. לשמעון יש מילה של כבוד. יומיים עברו. היה מת לסיגריה, מת. עלה במדרגות. פגשת שכן, אמר לו, דחי, יש לך סיגריה בשבילי? אמר לו, כן. נתן לו סיגריה, הכניס את זה בתעודת זהות שאשתו לא תראה, שם בכיס. איכשהו נכנס, אשתו קלטה יש עליו סיגריה. תדע לך, בעל יקר, אשתך לא מרגישה אותך, היא נושמת אותך, נושמת. איכשהו בא, אמרה יש עליו סיגריה, והיא לא רצה לבייש אותו. לאט לאט הוא מתקרב למרפסת, הוא שם לב שלא רואים אותו. כזה, הלך לזה. מסכן, נוציא חצי גוף מהמעקה, הדליק את הסיגריה מהר, אשתו באה מאחוריו, מה אתה עושה? כמעט נפל לרחוב. גברת, למה את מבילה אותו? את לא רואה את המצב הקשה של האיחוד הזה? את רוצה שיפול לרחוב? מה את רוצה? את רוצה שישן עם זה לא מדרך הפילטר? מה את עושה? את רואה אותו תנאי, תראי אותו תנאי, איזה, ואישן, לכי הצידה. נינה לגמור את הסיגריה, הוא גומר את הסיגריה, הוא גם יעשה ככה. תראי לך, עשן, ותראי, הוא נכנס הביתה, תגידי לו בעדינות, שימי. למה יש פורח של עשן? מספיק. זה מספיק. לכן גברת יקרה, אם את תתפסי אותו על חם, א' את תביישי אותו, ב' ילך מרחק, את תראי אותו בכיעורו. ואישן, לא לתפוס את בן הזוג על חם. 4. טיפ ואישן, אני רוצה לדבר היום על אופנה מודרנית. היום נהיה אופנה, כשאישה הולכת ללדת, שמעון בוא איתי, תעודד אותי, תסעד אותי, תתמוך בי. זה יפה, על פניו רעיון יפה. כשבעל מלווה את אשתו ועומד לידה בשעת הלידה, על פניו זה יפה, אבל יכול להיות לזה נזק. בעל יקר, גברת יקרה, אל תבקשי את זה, זה גול עצמי. ולמה? גבר זה אדם פחדן, אתם לא יודעים את זה? לפעמים בחדר המתנה, אנחנו יושבים גברים בהמתנה, פתאום עולה טיפול נמרץ מקומה אחד, אני אומר לה, וואי, מסכנה יולדת. לא, מורידים גבר לחדר ביור. הוא מתעלף. אתם יודעים שפעם שלושה חיכו בחדר המתנה, אחד מקריית ארבע, השני מקריית שמונה, והשלישי ממאה שערים. הם יושבים, נכנסה אחות, שלום, מי פה מקריית ארבע? אמר לה אני, ארבע, מברוק, רביעייה, יצא עם ארבע תינוקות. ריות יוצאת, השנייה נכנסת, שלום, מי פה מקריית שמונה? אמר לה אני, מזל טוב, שמינייה, יצא עם שמינייה. ההוא ממאה שערים ברח. אומרים שחיכה שם גם אחד מאלפי מנשה, אבל אתם יודעים. סתם לעמוד שם זה לא סימפטי. לא, שיודד אותי. גברת, את יודעת מה אני איתך? לא אכפת לי שיודד אותך, אבל כל יולדת, אם זה מיטת הלידה, יש וילון עגול מסביב למיטה. מאחורי הוילון סגור, הוא יצעק. הידת, היי, כיפק, היי, שמעון בא, ברוך הבא. לא יודע מה. לא שיסתכל עליי. זה לא טוב, גברת. אני אגיד לך למה. כי כל אישה שיולדת עוברת שתי טראומות. טראומה גופנית וטראומה נפשית. כשאתה עומד ורואה את אשתך בטראומה זה לא סימפטי. גם פה ואישן, יש צוות מומחים, הרופאים יטפלו בה, היא לא זרוקה ברחוב חס וחלילה. היא בחדר לידה, מומחה, המומחים שלה שלה, בית חולים נמצאים שם. אז אתה תצא, לא אבל אני רוצה שאני יועדד אותה, מאחורי הוילון, מאחורי הדלת. וכל אישה שיולדת מגיבה אחרת, יש אישה מסכנה, אי אפשר לדון אותה. בציר האחרון נתנה צעקה. השומר למטה שלף, למטה שלף את האקדח. יש אחת לא צועקת, היא קיבלה את הציר האחרון, קיללה, מהפרופסור ועד זאת שעשה את הספונג'ה לפני דקה. יש אחת לא מקללת ולא צועקת, היא קיבלה ציר, עשתה כזה עוויה, פרצוף, בעלה נבעל. ויש אחת, קיבלה את הציר האחרון, נתקעת המוניטור, אני לא יכולה, בואו חוזרים הביתה, שמעון, אני לא יכולה, אני מפסיקה עם זה. תאר לך בעל יקר, שאתה עומד לידה, גם צעקה, גם קיללה, גם פרצוף, גם רצת לקום. מה הבעל אומר בלב שלו? מה הבעיה? אבל זאת אשתו. אני אסביר לך מה הבעיה. גברת, עכשיו אני אסביר לך את הפסיכולוגיה. כשבעל רואה את אשתו במצב הקשה שלה, זה עלול לגרום לו, קוראים לזה שריטה קטנה, בהגיע יום פקודה, הוא לא יוכל להתקרב אליה. דבר בעל אחד יגיד לי, שמע הרב, סליחה, אני 4 פעמים עמדתי לידה בשעת הלידה, לא קרה לי כלום, מה אתה אומר? 4 פעמים לא קרה לך כלום. אתה לוקח סיכון על החמישית? יופי. לך לא קרה, לגבר אחד פה זה כן יקרה? אני באתי להזהיר. אז ואישן רבותיי, גם הלידה,
חדר לידה, לסגור את העיניים. איך אני תמיד אומר? גם להיות יותר מדי מודרני זה גם לא טוב.